הילי חולמת בצבעים. בכל בוקר זה חוזר, מקפץ לו השעון המעורר. כבר הגיע הזמן להתעורר, ולפתע פתאום נעצר החלום, חלום מוזר ומצחיק, שבו אני בוחרת לכל יום צבע מרהיב לתפארת. בלילה הראשון פתרתי תעלומה. חלמתי שהצלתי עיירה אדומה מדרקון שנוחר כבר 2000 שנה, והעיר כלל אינה ישנה. אך אני הקטנה סידרתי את המצב עם צמר אדום ועם צו. את הצמר הכנסתי לנחירי הדרקון, אך הנחירות רק גברו והפריעו לישון. פתאום הופיע בשמיים חייזר וסיפר לי על פתרון ממש מוזר. אם תרקדי עם הצו בלי לחדול, הדרקון יתעורר ויצחק בקול גדול. ובאמת כך קרה, ומיד נרדמה העיירה לרקוד ולצחוק כל היום. צבעתי חלום בצבע אדום. בלילה השני חלמתי חלום טבעוני. שכבתי על גב תפוז כתום בפסטיבל בריאות בדרום. סביבי קלמנטינה בחצאית בלרינה, מסיבת ריקודים של אגוזים ושקדים, דלת ובטטה את עצמן מנקות, וחדר מדיטציה שקט לירקות. הבטן מקרקרת בקול גדול, אני ממש רוצה לאכול. איך ייקח ביס? זה יכאב או יכעיס? לא ולא, התפוז ענה בחוכמה. הכל מאמא האדמה, באהבה ובהסכמה, תהני לך מארוחת טעימה. חמלה בלב ותום, צבעתי חלום בצבע כתום. בלילה השלישי חלמתי חלום שמשי. רצתי ברחובות בין שבילי אבנים צהובות. נרגשת עד מאוד לאהוב את האביר על הסוס הצהוב. אבל החלום קצת הפוך. לאן האביר דוהר? ולמה לי אחריו למהר? לפתע נשמע צלצול שעון, והאביר נעצר בחוסר רצון. וכמו כישוף של מכשפה מרשעת, הסוס הפך לדלת והאביר לתולעת. פשוט וקל לאהוב, צבעתי חלום בצבע צהוב. בלילה הרביעי חלמתי חלום קסום וטבעי. ישבתי בין עץ אפונה ירוק, לשדה סוכריות מתוק, וממש רציתי את הכל לטעום ולבדוק. לפתע פיה קטנה ורגישה, באוזני בקשה לחשה. אתן לך כל מה שצבעו ירוק, אם אותי תלמדי לשרוק. מיד תרגלנו את השריקה ללא הפסקה. הפיה הרגישה חלשה, וממש התייאשה. ושוב באוזני בקשה חדשה לחשה. אוותר על השריקה אם רק תתני לי נשיקה. בשמחה אמרתי, את ממש פיה מצחיקה. התגלגלתי מצחוק, צבעתי חלום בצבע ירוק. הלילה החמישי חלמתי חלום זורם וחופשי. שחיתי עם דגים מתוקים בלב הים, במעמקים. מיהרנו לתחרות חשובה ביותר, שעליה ממש לא כדאי לוותר. שקט שורר, דממה בשטח, התחרות החלה, וכולם במתח. הדגים מוחזים במזלג ובסכין. מה הם מנסים להכין? סושי צמחוני? זה כל כך הגיוני. ולפתע דג חמוד בקול מקריא. וכעת נפתחת תחרות הסושי הכי בריא. כיף לצייר במכחול. צבעתי חלום בצבע כחול. בלילה השישי נרדמתי מאוחר, הרי אין לימודים מחר. טיילתי בחלל הגדול, בכוכב מפוחד וסגול, שחולם לבקר בכוכב מופלא אחר. סיפרתי לו על חיות ואנשים, עצים ופרחים, ממש רציתי להרשים, אך הכוכב פחד את חלומו להגשים. רציתי אותו רק לחבק ולהרגיע, וכך במפתיע בקע קול גדול מהגרון, ושרתי בביטחון. הכוכב הסגול התלהב והחל לשיר מכל הלב. אני מוכשר ואני יכול להיות ממש הכל,
ענב מתוק, כדור פורח רחוק, ואפילו כוכב רוק. הכוכב הוא גדול ועגול, צבעתי חלום בצבע סגול. בלילה השביעי שוב חלמתי, כמובן, חלום שכולו לבן. נקישה על החלון, מה מסתתר לו מאחורי הווילון? כדור שלג עגול עם פה אדום ואף סגול, מספר לי בקצרה. איבדתי את שאר גופי בסערה, ואין לי ברירה. אני ממש חייב לבקש ממך עזרה. במהרה יצאתי לבד, לחפש את הגוף שאבד. הכל מכוסה בלבן, ואיש השלג עצוב כמובן. אל חשש, אצור לך גוף חדש. גלגלתי והידקתי עיגול מרהיב. איש השלג קרן מאושר, ואת ליבי הרחיב. לעזור לכולם זה חשוב ומובן. צבעתי חלום בצבע לבן. בכל בוקר זה חוזר, מקפץ השעון המעורר. כבר הגיע הזמן להתעורר, ושוב נעצר. חלום מופלא, מצחיק ומוזר, עם דרקון אדום, תפוס כתום, ואפילו חייזר. אך לא אבזבז זמן בגעגועים, כי הלילה ארדם בתוך כמה רגעים, ואפגוש שוב חברים מצחיקים בשלל צבעים.